אבותינו. כמו אז, גם היום עובדי אגף רבים נקראו לשירות במהלך המבצע ועשו זאת ללא היסוס. וזו הזדמנות להביע את הערכתי ולציין את רוח עובדי האגף שנשמרה מאז ועד היום. 41 שנה אחרי מלחמת יום הכיפורים, אנחנו עדיין עם שחי על חרבו, והמחיר של כך יקר וכואב. יום העיון שלנו הוא יום שמחבר בין הנופלים, בין זכרם ופועלם, ובין המציאות החברתית-כלכלית בה אנו חיים, זו שהתאפשרה בזכותם. את זה אנו עושים באמצעות התכנים שאנו בוחרים ליום העיון. יום העיון השנה מתקיים תחת הכותרת "מציאות משתנה". החלטנו שהכנס יעסוק השנה בנושא שמעסיק אותנו ומהווה חלק משמעותי בהוויה שלנו. ביום העיון התייחס לשלושה תחומי מרכזיים, וכאן ההזדמנות גם לציין שיש סדר, שינוי בסדר יום העיון. נתחיל בתחום התקשורת, אילנה דיין תדבר על העיתונות וכיצד שומרים על ייעודו של המקצוע בחברה שזקוקה לו יותר מתמיד. אלוף במילואים עמוס ידלין ידבר על אתגרי הביטחון בסערות המזרח תיכוניות, ומול ידן ינסה להשיב על השאלה האם אנחנו מוכנים לעתיד שנמצא כבר כאן. את הכנס ינהל שר האוצר יאיר לפיד. בערב חג הסוכות אישרה הממשלה את הצעת התקציב לשנת 2015. כמו שקורה לא אחת במהלך השנים, מדובר בתקציב לא פשוט מבחינת האילוצים איתם התמודדנו בגיבושו. גם אילוצים ביטחוניים שנבעו מכך שבחודשים יולי-אוגוסט, בהם מגובש התקציב, היינו בעיצומו של מבצע צבאי. גם אילוצים משקיים, שכן עלינו להתאים את המדיניות הפיסקלית של הממשלה בהתאם למשתנים שעשויים להעיד על האטה במשק, וגם אילוצים פוליטיים. במסגרת אילוצים אלו, תקציב כפי שאושר על ידי הממשלה, טומן בחובו מספר נושאים משמעותיים מאוד לקידום הכלכלה הישראלית. הראשון שבהם חרדים וערבים, תוכנית עוגן ארוכת טווח, שם נמצא פוטנציאל הצמיחה של המשק. זה קשה, סזיפי, מאתגר פוליטית, אבל זה המפתח עם חפצי חיים אנחנו, לצמיחה. ולנו ברור כי דברים מסוג זה אגב צריך להוביל. חינוך, יצאנו למהלך של תקצוב דיפרנציאלי בחינוך היסודי, חיזוק הרפואה הציבורית על חשבון הרפואה הפרטית, בין היתר באמצעות היטלים על הרפואה הפרטית והפניית המשאבים הללו לרפואה הציבורית. משאבי ציבור, חלוקה הוגנת יותר ועל בסיס כלכלי של משאבי ציבור, שתי הרפורמות המשמעותיות קק"ל ודוח ועדת שישינסקי 2 שהוגש ראשון לשר האוצר. חדשנות, אנחנו נתקן את חוק המדען החדש וחקיקה של חוק האנג'לים. תחבורה ציבורית, בעיקר שיפור של הרכבות הקלות בירושלים ותל אביב, וקווי תחבורה חדשים ליישובים שאינם זוכים היום לתחבורה ציבורית. תשתיות תקשורת, בעיקר דור רביעי, והאצת המיזם לסיבים, והגדלת היצע הדיור, בעיקר באמצעות חקיקת הוותמ"ל שעברה, פינוי בסיסי צה"ל ממרכז הארץ, והסכמי גג עם הרשויות המקומיות. אני מקווה שהכנסת תאשר את התקציב הזה עד תום השנה, בצורה אחראית, שתאפשר לממשלה להמשיך לספק שירותים לאזרחים באופן רציף ומיטבי. עם זאת, צריך לזכור שתקציב 2015 טומן בחובו גידול משמעותי בתקציב הביטחון וחריגה מיעד הגירעון המקורי. צוק איתן גבה מחיר כלכלי גבוה מאוד, 7 מיליארד שקלים לכיסוי עלויות לחימה ורוח גבית לתוספת של 6 מיליארד שקלים נוספים לשנת 2015. סך הכל 13 מיליארד שקלים זה סכום שמשקף מחיר כלכלי כבד. זה סכום גבוה מאוד שמגדיל את רמת ההוצאה הביטחונית, וכאמור הגדיל את הגירעון ביחס לזה שתוכנן. למרות זאת, אני יכול לומר בצורה די מפוכחת, כי התובנה שהמשק לא יכול לעמוד בכך לאורך זמן, היא תובנה חדה ובהירה גם למערכת הביטחון. בחודשים האחרונים אנחנו עובדים רבות עם ועדת לוקר במטרה לגבש צעדים שיגמישו את תקציב הביטחון ויחסכו הוצאות שאינן הוצאות התעצמות והוצאות כשירות. הדוגמאות הבולטות הן תשלום גמלאות בהיקף של כ-6.5 מיליארד שקלים למי שטרם יצאו לגמלאות, קרי אנשים שפרשו אך טרם עלו להם 67, ותקציבי השיקום שגדלים והולכים ללא לוחמים. בכל אלה אנחנו מקווים ומאמינים שנצליח לטפל. בקיץ 2011 הייתה המחאה. אחד מסמליה היה הקוטג',
אך היו לו זרמים תת-קרקעיים נוספים. אחד מהם הוא הפער הבלתי נתפס בין תקציב הביטחון לשירותים האזרחיים אותם מקבלים התושבים, ואת זה, למרות התוספת האמורה, אנו פועלים לשנות. המחאה גם נתנה רוח גבית למה שהאגף עשה ועושה שנים רבות. בחוברת השינויים המבניים שרובכם זוכרים, קראנו לזה תמיד הגברת התחרותיות. היום אנחנו קוראים לזה הגברת התחרות ויוקר מחיה. לישראל שלוש מגבלות אובייקטיביות שמשפיעות על יוקר המחיה. תקציב הביטחון כאמור, שגורר צורך במיסים גבוהים, מה שמוביל לשני דברים. המיסוי הישיר מפחית את ההכנסה הפנויה, והמיסוי העקיף מעלה את המחירים באופן ישיר. הדבר השני, אנחנו משק קטן ומבודד שלא מאפשר ניצול של יתרונות לגודל. והדבר השלישי, היצע הקרקע בישראל קטן ומוגבל, שמשפיע באופן ישיר על מחירי הדיור. אבל יש צד שני, ובצד שני אנחנו מספקים כאן שירותים שלא מסופקים בהרבה מדינות בעולם, הראשון שבהם חינוך חינם אמיתי מגיל שלוש. השכלה גבוהה, נקודת ההתחלה בשוק העבודה בארצות הברית נדרשים כ$75,000, ואם רוצים ללמוד באוניברסיטה טובה, נדרשים בין $120,000 ל-$160,000 רק על שכר לימוד. מדינת ישראל מסבסדת את ההשכלה הגבוהה, ומדובר בסדר גודל של 10% מאותם עלויות כדי לשים סטודנט בנקודת התחלה טובה בשוק העבודה, טובה מאוד. שירותי רפואה, נגעתי קודם, שירותי רפואה בישראל טובים וניתנים כמעט בחינם לאזרחים. משפחה לא צריכה להוציא עד $10,000 בשנה אם יש לה ביטוח טוב, או למכור בית כשמשהו קורה ואין ביטוח. קטסטרופה רפואית בארצות הברית משמעותה לפעמים גם קטסטרופה כלכלית. והדבר הרביעי, חיסכון פנסיוני והפרשות מעביד, ישראלים רבים נוטים להסתכל על השכר נטו ושוכחים את הפרשות המעביד שהן חובה לפנסיה ואת הפרשות שניתנות לעיתים לקרן השתלמות וקופת גמל. לכן כשמדברים על יוקר מחיה צריך לזכור את האילוצים אחד, אך גם לעשות את החשבון כמו שצריך עד כמה שאפשר, כי אי אפשר לדוגמה לתנחר כמה שווה להרגיש בבית. ויחד עם זאת, אנחנו זוכרים ופועלים למימוש אחד משני התפקידים העיקריים של האגף, ביצוע שינויים מבניים שיגדילו את רמת התחרותיות ויורידו את המחירים במשק. בשנה החולפת העברנו מספר שינויים מבניים חשובים, שמיים פתוחים, חוק המזון, ביטול ההסדר הקובע למשווקים של תוצרת חקלאית, פיצול המונופול של נשר ומיזם הסיבים והשוק הסיטונאי בתקשורת שנמצא בשימוע. זה לא הסוף, על הפרק יש לנו דברים נוספים כמו רפורמת הקורנפלקס ליבוא מזון יבש, רפורמה בקשרות, תחרות בתחום יבוא הרכב המקביל, תחרות בתחום בשוק החלב והסדרה של יבוא מקוון. את כל אלה אנחנו נפעל בשנה הקרובה לממש. המציאות המשתנה והשונה מזו שאני חוויתי כרפרנט, רכז וסגן, מציבה עבורנו כאגף אתגרים רבים ולא תמיד פשוטים. עם זאת אנו מודעים לכך, ומודעות כידוע הוא שלב חשוב בהתמודדות. אנו זוכרים כל הזמן את תפקידנו, ומודעים לחשיבות הראייה האחראית וארוכת הטווח שלנו למשק. אנשי האגף לדורותיו הוכיחו את עצמם בכל הקשור לאתגרים מורכבים, ואני מאמין אמונה שלמה באיכות הגבוהה של הנהלת האגף, עובדי האגף נכון להיום, ובטוח שיש לנו את היכולת לעמוד בכך בהצלחה. חבורה שלנו יחידת עילית, מורכבת מאנשים שמוכנים להקריב הרבה מחייהם האישיים על מנת לתקן את מה שצריך בכלכלת ישראל. במסגרת הכנס ובמסגרת חיזוק הקשר עם העבר והמורשת של האגף, גם השנה תפגשו ארבעה מעובדי האגף, ארבעה רכזים, עופר מרגלית רכז תקשורת, דניאלה פרטם רכזת ביטחון, מיכה פרלמן רכז מו"פ והשכלה גבוהה, ודניאלה גרה רכזת תחבורה. לפני סיום אני רוצה להזכיר את מותו בטרם עת של בוגר האגף, עמנואל ריבה,